מדברים בהר, בכל היהודי. שלום למאזינים, פרק חדש בהסקט מדברים בהר, פה בכל היהודי. מגישים אלחנן גרונר ומנחם בן שחר, והיום אנחנו על המשך ההסתבכות של רם בן ברק עם העוזרת הערבייה שלו. נדבר על מה קורה בהר בחומש, וכמובן על שבת חיי שרה, שבת חברון. האזנה נעימה. אז אלחנן, ספר לנו על העוזרת המושעת של רם בן ברק. כן, העלילה שם מסתעפת ומסתבכת. קודם כל, בשבת מצהיר אדון רם בן ברק שהוא מחזיר את העוזרת, שנעשה תקצירון, חשפנו בכל היהודי, שהצטלמה עם שכים מסיתים, כל אחד שתומך בפיגועי התאבדות, בקורס שארגנה עמותת אל-אקצה למדריכי סיורים בהר הבית. ורם בן ברק, והיא משמשת כעוזרת פרלמנטרית, עוזרת פרלמנטרית של חבר הכנסת רם בן ברק מיש עתיד, שהוא יו"ר ועדת חוץ וביטחון. זאת אומרת, היא עמוק בפנים. כן, עמוק בפנים, ונוצרת שערה, הוא משה אותה, ואחרי כמה ימים, כמו שאמרתי, עכשיו פתאום מצהיר שהיא חוזרת, הוא לא מצא רבב, סומך עליה ב-100%, ובראיונות גם ב... ערוץ 12 וגם אצל קלמן ליברמן ברשת ב', הוא ככה נורא מנסה לגמד את העניין, זה קורס לגיטימי, עמותה לגיטימית שעשתה את הקורס והיה שם רק מישהו אחד בסוף אולי וזה, והסי שהוא אומר, ואני מצטט את הרעיון אצל קלמן ליברמן, בסיום הקורס אומר רם בן ברק, הגיעו לשם כל מיני אנשים והצטלמו עם הקבוצה ואיתם, אסף ליברמן המראיין שואל אותו, אלה שהצטלמה איתם היו חלק מהקורס? ורם בן ברק עונה, לא, לא, אלה אנשים מתפקידים במסגד אל-אקצה. קלמן ליברמן, קלמן ליבסקין, מזכיר מי השכים האלה, ורם בן ברק עונה, הם הגיעו לסיום הקורס, הם לא היו מדריכים בקורס, לא הרצו בקורס ולא ליוו את הקורס. רק בסיום הקורס באו לאירוע של סיום הקורס. כן, לא הדריכו, לא ליוו, לא הרצו. ואז הכל היהודי הלך לבדוק. כן, אז אנחנו בדקנו, כאילו כבר לפני זה ידעתי שלא נכון, אבל אמרתי נעשה פה, הולכים פה על פרטים, בוא נלך, מדוקדק. ניתן בראש. אז ככה, קודם כל, זה, מה שהוא מתייחס זה לא אירוע סיום, זה אירוע פתיחה של הקורס, מה שהוא מתייחס. חוץ מאירוע פתיחה שבו נכחו נג'ח בחירת ואקרים הסברי, שלושת השכים האלה הרצו. קרימה סברי במהלך הקורס. במהלך הקורס אירועים נוספים. קרימה סברי פעם אחת, רעיד פתחי פעם אחת, ונג'ח בקירת 4 פעמים. שהם לא אוהבי ישראל גדולים, אפילו לדעת טראמפ בן ברק. כן, כן, גם הוא, אז כאילו ניסה לגמד, הם לא קשורים לקורס. חוץ מזה, נג'ח בקירת מצוטט באלג'זירה, כמי שאומר שהקורס הוא מושתת על תוכנית שלו, ושהקורס גם פוליטי, ובפוסט של עמותת אל-אקצה, שעולה לפני כמה ימים, ואומרים לו תודה רבה, ומגדירים אותו כמלווה אקדמאי של הקורס. זאת אומרת, אם נחזור למילים של רם בן ברק, לא הדריכו, לא הרצו ולא ליוו, אז הוא גם מלווה וגם מרצה 4 פעמים, וגם האחרים מרצים. יותר מזה מצאנו, וכאן שוב תודה למאיר רטינגר, שעוזר לנו פה בתחקירים, מצאנו את הגברת ליני רבו עזז, העוזרת של רם בן ברק, יושבת גם בכל ההרצאות האלה. שלא שהיא לא בדיוק הייתה עם קורונה בבית או משהו. לא, כן, לא תגיד, כן היה, לא היה. פנינו לעוזרת, לדוברות של רם בן ברק, ופתאום כל הגרסה משתנה. פתאום אומרים, דבריו של חבר הכנסת בן ברק כוונו לעניין המהותי. אתה מבין, יש פה מתחרקים באלגנטיות. מה שאמרתי שהם לא ירצו בקורס, כמובן, מבחינה מהותית. מבחינה, טכנית כן, הם כן ירצו,
זה לא היה ליבתי, זה לא היה הרצאה ליבתית, כנראה, כמו שאומרים. זה יפה שהוא לא טוען שהדברים מצאו מהקשרה. ואז הם נלחצו, לא העברתי להם את כל הפרטים שמצאנו, אבל הם נלחצו, כבר הביאו את כל האמת, אפילו דברים שלא ידענו, ונתנו ממש סדר, ראית פתחי הרצאה ככה, ונג'וח מחירת 4 פעמים, וליניר נכחה רק 3 מהן. אז היא לא כזאת אנטי-ישראלית. היא נכחה רק ב3. כן, רק ב3. והם טוענים שהיועצת לא נכחה בשום הרצאה ושום מפגש מרגע שנודעו לה הדברים המיוחסים לאישים המדוברים. שזה נודע אחרי סיום הקורס. סוף הקורס, אבל לא, עוד לא סיום. והם טוענים, ברגע שידע במי מדובר, החליטה לעזוב ולא לגשת לבחינת הסיכום. כלומר, את התעודה היא לא תקבל. וזה מראה שמאוד ישראלית פטריוטית. אם אתה מאמין לו, כן, אני כבר לא יודע, להאמין לו, לא להאמין לו, אחרי שקר כזה בוטה, ואתה יודע, זה לא משהו שיצא על הדרך, שואל אותו ברחל מתחה הקטנה. עכשיו, זה אחד. שתיים, שמנו לב לנקודה מאוד מעניינת, ליניר אבו עזאז, אותה עוזרת, העלתה בפוסט סדר גודל של 20 תמונות, אם אני לא טועה, והיחידים שהיא עושה איתם סלפי, ודואגת להצטלם ולהעלות את התמונות, הם שלושת השכים האלה, לא שייך אבו דאבס מהפלג הדרומי, לא המרצים שהיא סיפרה בתגובה שלה שהעבירו את 70% מהקורס מורי דרך, ולא סיפור פריג'. אתה אומר, הם ליבת העניין, כן אתה. רק אותה, אני לא אומר כלום, אני יודע, אין לו דיין אלא מה שאין עברות, מה שנקרא, אני רואה שהיא עלתה רק איתם, זה אחד. דבר נוסף, הוא מנסה לשוות לקורס הזה כל הזמן בכל הזדמנות, קורס של איזה, השתלמות מורי דרך כזאת, סיפרו להם קצת ארכיאולוגיה, קצת מה בנה הסולטן וזה, ומה היה במאה ה-16, שטויות והבלים. אומר אדון שייך ספורת פרייג', סגן יור הפלג הדרומי, okay. כלומר מפלגת רע"מ, ונשיא עמותת אל-אקצא שמארגנת את, את הקורס, באתר של עמותת אל-אקצא, הוא בא ומציר בצורה מאוד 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 ברורה, הקורס הזה נועד לחנך את הנוער האסלאמי על המורשת של אל-אקצא ושל בית אל-מקדס, הכינוי שלהם לירושלים, ולשמר את, את הנרטיב האסלאמי והמורשת הפלסטינית של ירושלים. לאומני פלסטיני, בקיצור. וכנגד כוונות היהוד והגירוש. כלומר, מה זה יהוד והגירוש? שבאה מדינת ישראל ואומרת ירושלים, היא בירת ישראל, עזוב אפילו הר הבית, הוא מדבר על כל ירושלים. כמובן שהר הבית, מקום מקדשנו וכו'. זאת אומרת, והוא אומר באתר שלהם במפורש, לפני כמה ימים, לא תגיד לפני 200 שנה, אולי מישהו הוציא מההקשר. זה מטרת הקורס, והם מנסים להתעלם מזה. ודבר אחרון, והוא בומבה לדעתי לא פחות מכל מה שמצאנו עד עכשיו, אדם בשם יזיד ג'אבר. Okay. הוא מנהל הפרויקטים של עמותת אל-אקצא, הוא זה שמוביל בעצם בפועל את הקורס הזה, מצולם שם, נמצא שם, ולינר אבו עזאז, העוזרת, מתייגת אותו גם בפוסט. הוא קודם כל בתגובה לפוסט של לינר אבו עזאז, שגם הוא עם רטוריקה אסלאמית, לשמור את אל-אקצא וכו', הוא אומר לה שהקורס, הוא נקרא עין אל-בורק, כאילו עיני אל-בורק זה המסגד, okay. זה העיניים למסגד, הוא יחזיר את ימי אל-איוב ואל-פרוק. זה בעצם השליטים האיסלאמיים. אל-איוב זה צלח הדין, שכבש את ירושלים, ואל-פרוק זה אמר לחטב, אל-חטב שהוא בעצם השליטים. זה החלום שלו. החלום, כן, אומרים, זה הקורס, אנחנו ככה נחנך את הנוער, וממש שמחה על השולחן. נכנסנו אליו לפייסבוק, ואתה רואה במבצע שומר החומות. הבן אדם, שאבא שלו אגב, הוא בכיר מאוד בפלג הדרומי, וברם היה יור מועצת, ראש מועצת ג'לג'וליה, שחד ג'אבר ג'אבר. אז אותו יזיד ג'אבר, מעלה במבצע שומר החומות, 3 פוסטים מסיתים לפחות, מסיתים ברורים. האחד, הוא כותב משהו על השלח את הניצחון למאמינים, ושם שם הקריקטורה כזאת שרואים מוג'הידין, מחבלים, מגיעים כביכול לכבוש את הר הבית עם טילים ועם הכל. תמונה שנייה הוא שם של ערבים זורקים אבנים בהר הבית, וכותב משהו בסגנון האבן שאתה זורק, לא אתה זורק, עלה זורק אותה, כאילו מעודד את זריקת אבנים שם על השוטרים, ועוד תמונה של רעולי פנים, דגלי התנועה האסלאמית,
בהר הבית, וגם כותב, תן לנו את הניצחון, כל זה במבצע שומר חומות, באמצע בלגנים והתפרויות. בנקודת הזמן הזאת, הקורס הזה, זאת אומרת, יש דיון, אם זה בסדר שהיא תשב בתוך ועדת החוץ והביטחון או לא, אבל הקורסים האלה יימשכו, כאילו, ואני מבין מהכמה מיליארדים כשרם קיבלה עכשיו, יכול להיות שנראה עוד צונמי של קורסים כאלה. כן, אגב, הקורס הזה חלקו או כולו, אני לא יודע בדיוק, ממומן מאיזושהי קרן שמאגדת כמה מדינות ערביות, ששופכות, נגענו בזה בתוכנית הקודמת, יש המון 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 כסף מדינות אסלאמיות ששופכים בירושלים ובהר הבית. ושוב, כל הדברים האלה מראים, א', יש פה שקר ברור של רם בן ברק. כן. התכחשות במקום, כזאת. כן, כאילו במקום להודות באמת, הולך ומסתבך. דבר שני, הסיפור הזה לא תמים. רם זה לא דבר תמים. התנועה האסלאמית, וצללנו לזה גם פה בתוכנית, וגם יש את הפודקאסט, שוב, אני מפנה למיכל בן ארי להבין. העומק של, של השיטה. כן, מה זה האחים המוסלמים, וצריך להבין, ההבדל, כולם זיל וריר, גם ביבי, בסוף ביבי צריך לזכור. התחיל את כל הסיפור הזה. כן, הוא הביא. בור קרב היח פרה, הוא כל בשחת עשה. כן, על מחמוד עבאס, שהנה, מחמוד עבאס, אני אומר, על מנסור עבאס, ש... אתה רצה את האצבע שלו, אזרחי, אזרחי, והכל אזרחי. ההבדל היחיד בין הפלג הדרומי של התנועה האסלאמית, לפלג הצפוני שהוצא אל מחוץ לחוק, הוא האם להשתמש בפרלמנט הישראלי כחלק מהמערכה פה. הם היו הרי תנועה מאוחדת, הוקמו ביחד, עבדו ביחד, וזה ההבדל, ולכן בפועל, בכוונות שלהם, בדברים שלהם, אין שום דבר. לגמרי, זה כבר לא סוד. ואתה רואה שבפעילי שטח, כאילו יותר מתפלק כבר ההסתה והטרור. כי אם אתה בכנסת, אתה טיפה, כאילו, מתחמק בעברית. אתה רואה את הרטוריקה בערבית אחרת. וזה שוב, זה נותן את הזרקור לדבר הזה שכולנו צריכים, באמת אני מזמין את האנשים ללמוד אותו ולהבין אותו. הלב שלנו זה הר הבית. לא סתם הם משקיעים כל כך, כל כך הרבה בהר הבית, באמת, עשרות מיליוני דולרים. אנחנו חוזרים על זה כל הזמן, יש פה לאום מלאום ימת, יש פה תנועה לאומנית פלסטינית, שהעניין שלה, כמו כל תנועה לאומנית, זה שיהיה חופש ללאום שלה, פה בארץ שלנו, זה הכוונה שלהם, זה הרצון שלהם, ואנחנו במלחמה איתם, מלחמה כמו במלחמה. אז לקראת שבת חיי שרה, שבת חברון, אנחנו רוצים לשמוע על המהות העמוקה של חברון. מה זה הדבר העמוק הזה שכל יהודי שמגיע למערת המכפלה מרגיש אותו כל כך אצל האבות והאימהות? שלום לרב אריה לוי, איש חברון. שלום עליכם, שלום מנחם היקר ואלחנן וכל המאזינים. שלום, שלום. אז באמת בואו תספר לנו קצת... על התכונה הייחודית של מערת המכפלה ושל חברון והקניין שאברהם עשה שם, מה זה משפיע עלינו, על מי שבא למערת המכפלה? כן, אנחנו מכירים כולנו עכשיו שאנחנו קוראים בתורה הפרשיות שעוסקות באבות הקדושים את הכלל שמלמד הרמב"ן בשם המדרש שמעשה אבות סימן לבנים. התורה בחומש בראשית מלאה סיפורים, ואנחנו רואים שהתורה מאוד מעריכה בפרשת חיי שרה על קניין מערת המכפלה שאברהם קנה מעפרון החיתי ב-400 שקל כסף, ואנחנו יודעים שהתורה היא נצחית, והרמב"ן שואל מה ההוראה הנצחית לנו לדורות מסיפור קניין מקום קבורה, לכאורה זה סיפור שאמור להיות שולי. יכול להיות שני פסוקים כאילו ולגמור. נכון, ואפילו לא, למה כל כך חשוב לציין את זה? הולכים, קונים מקום קבר, זה סיפור, אבל מה התורה מלמדת אותנו בזה לדורות? לנצח. אז הרמב"ן אומר, בפרשה שלנו, פרשת חיי שרה, שמפה אנחנו לומדים, שנתכוונו לכבד מקום קברות אבותינו. זה כמעט מדויק לשונו של הרמב"ן. אז התורה מעריכה, בסיפור, קניין מערת המכפלה, כדי ללמד אותנו לדורות, יש לנו ציווי לכבד מקום קברות אבותינו. עכשיו אנחנו יודעים שהיהדות זה לא פולחן. מה זה לבוא וקבר? יש בו משהו הרבה יותר עמוק. כן? הרבה פעמים עלולים לטעות חס ושלום ולעשות פולחן קברים. בוודאי לא הכוונה. אבל אני חושב שעל פי דברי בעל התניא הקדוש,
אפשר מאוד מאוד להתרומם. בדרך כלל, כשאנחנו רואים במהלך השנה, יהודים נוערים במערת המכפלה, מכל קצוות הארץ ובכלל, מכל העולם. כן, עכשיו היו ההגבלות של הקורונה לצערנו, אבל בדרך כלל אנחנו רואים שיש צמאון מיוחד ליהודים מכל הסוגים, מכל הגוונים, מכל עם ישראל, בלי הבדל של ציבור כזה או אחר. מכל העדות, מכל הסגנונות, מכל החסידים, ליטאים. נכון, גם כאלה שנקראים שומרי תורה ומצוות, וגם כאלה שעדיין לא זכו, אבל אתה רואה שיש תופעה כזאת של צמאון פנימי של יהודים, עמך בית ישראל, להשתתח על קברי אבות. ומה אומר הדבר הזה? בעל התניא מסביר לנו כמה פעמים בספר התניא הקדוש, שאבות העולם השאירו לנו ירושה. אתה יודע, כך להמחשה, משל, זה אדם שהוא היה לא בעל אמצעים כלכליים. אני נכנס לחנות, הוא רואה את החברים שלו, ממנים עגלות בכל טוב, והוא בקושי יש לו כמה פרוטות. הרגשה שלו היא הרגשה של צער, איך הוא יבוא הביתה ואין לו מספיק אוכל להביא לילדים שלו ויש לו חובות על הראש. ופתאום התקשרו אליו ואומרים לו שהוא זכה בירושה מאוד מאוד גדולה. כמה מיליוני דולרים, לדוגמה, להמחשה. עכשיו הבן אדם הזה נהפך ממצב של לחוץ ודחוק, זה בן אדם שהרבה יותר יש לו הרווחה, מילא הוא גם יכול להיות הרבה יותר שמח ומצב רוח הרבה יותר מרומן. אנחנו צריכים לדעת שזה שהיו בעולם, אבות העולם, אברהם, יצחק ויעקב, לפני כן יש לנו כמובן את אדם וחווה שנמצאים במערת המכפלה, שעליהם בוודאי ראוי לדבר בפני עצמם, אבל אנחנו יודעים שהגמרא מלמדת אותנו במסכת ברכות, ודפקת אין קוראים אבות אלא לשלושה. ואבותינו הקדושים ואברהם, יצחק ויעקב, היא נותן הקדושות לסלו רבקה ולאה נמצאות במערת המכפלה, ודרך אגב, הרב מרדכי אליהו זצ"ל תמיד היה אומר, שבמקובלים שגם הנשמה של רחל איננו נמצאת במערת המכפלה, על כל פנים העיניים שלנו אמורות להיות נשואות כלפי מעלה, לקדושים אשר בארץ המה, ואדירי כל חפצי בם, הם האבות שלנו. טוב, אז מה זה אומר שהם האבות שלנו? הרב חרלאפ, בספר מעייני הישועה, אומר על הגמרא הזאת, שהם קוראים אבות אלא לשלושה, שאנחנו נדע לנו, שהבהות של האבות חדורה בתוך כל אחד ואחד מישראל. וזה גם אפשר להרחיב עוד מעט בדברי בעל התניא, על הירושה שאנחנו זכינו בה מאבות העולם. וכאשר יהודי מגיע למקום, לציון של אבות הקדושים, אז מתעוררת הירושה שיש לו בתוכו, ככה אני מבין? נכון. נכון, הוא מתחבר עם מה שאבות העולם הורישו לנו, למה? כי אנחנו בעולם הזה נתונים עם הרבה הרבה דברים שמסיחים את דעתנו מהתכלית האמיתית, מהמטרה שלשמה באנו לעולם. אנשים טרודים בכל מיני עניינים, טרדות של פרנסה, דאגות כאלה ואחרות, וגם מבחינה לאומית אנחנו הרבה פעמים מתבלבלים במה שקורה מסביב. אנחנו רואים שיש הרבה עוולות, ויכולים להיות חס שלום קצת מתוסכלים, או הרבה מתוסכלים מהמצב. ושוכחים לפעמים להרים עיניים לגובה. פה אנחנו באים וזוכרים מי אנחנו, מאיפה באנו. איך אומר הנביא ישעיהו, הביטו אל צרוך וצבתם ואל מקבת בורם וקרתם, הביטו אל אברהם אביכם ואל שרת יכולכם. מי היה אברהם אבינו? ומה זה אומר שהוא היה ככה? הרי הוא היה לפני 3,800 שנה במותי ההיסטוריה. מה זה אומר לי כאן ועכשיו בשנת תשפ"ב עם כל המבחנים שיש מסביב, כל משבריך וגליך עליי עברו עם כל הניסיונות, לא תדע לך שאתה אברהם אבינו, בך יש ירושה מאברהם אבינו. אתה בא למערת המכפלה להתחבר לאור ולעוצמה ולקדושה ולרוממות ולאומץ ולעוז שאברהם אבינו התביע בעולם, אבל זה לא רק הוא התביע בעולם, כי הוא עמד בעשרה ניסיונות בזמנו שלו לפני אלפי שנים. זה לא סיפור ששייך להיסטוריה הרחוקה. זה סיפור שלך, זה סיפור שלי, זה סיפור של כל אחד ואחד מאיתנו. אתה ואני אברהם אבינו, אין קוראים אבות אלא לשלושה, הבאות של אבות חדורה בתוך כל אחד ואחד. אתה יודע, אני לכם שילדים קטנים בגן, נפעלים רבים ביניהם, נכון? אחד רוצה להגיד לחבר שלו, לא כדאי לך להתעסק איתי. הוא אומר לו, תיזהר, יש לי אבא חזק, אני אגיד אותך לאבא שלי.
אבא שלי היה בצבא, יש לו רובה, כל כך הילדים מדברים, נכון? יש לו סולה, יש לו פטיש, כן. כן, אז נשענים על האבות שלהם, נכון? הוא חזק. אז ככה כל אחד ואחד מאיתנו צריך להרגיש, לפעמים יהודי נבהל ומשתמם. בוא נגיד במישור של החיים הרוחניים, אנחנו רוצים כולנו להתקרב לשם את ברך. אנחנו יהודים, בנים של אברהם יצחק ויעקב, אנחנו יודעים שאני קרבת אלוקים לטוב, אבל בחיים שטף מים רבים אלינו כן הגיעו. אנחנו עומדים בניסיונות מאוד לא פשוטים, ואז יהודי יכול להיות נבהל ומשתומם, חד שלום להתייאש. אנחנו בזכות אבותינו הקדושים, תשמע, זה מהלך חזק מאוד מה שאתה אומר פה. כן, אברהם אבינו נקרא האדם הגדול בענקים, נכון? כן, לא, גם רואים שהציבור חי את זה, זאת אומרת, שמה, לא סתם מגיעים עשרות אלפים, עשרות אלפים, רק לשבת הזאת, ובזמן של קורונה, וכל הזמן אלפים אלפים, וכמו שאתה אומר, מכל העולם, ובאמת אפשר רק לאחל לכולנו שנזכה להידבק באבות הקדושים, לקבל את הכוח הזה, כמו שאתה אומר. אמן. ותודה שחיזקת אותנו. ואנחנו בכל היהודי יכולים להגיד שכמובן שבמדינה יהודית מתוקנת, חברון זה אתר לאומי מספר 1, מספר 2 אולי, אחרי בית המקדש כמובן, אבל אתר לאומי חזק מאוד, השלטון, יש בו, אני לא יודע איזה מוסדות, אבל ברור שחברון זה ממש, לא משהו בצד שיש יהודים ביוזמה פרטית באים, אלא משהו ממלכתי עמוק מאוד, בעזרת השם במהרה בימינו, אמן. אמן, גם מבחינה לאומית שנזכה לשמוע את הציווי הנצחי של שרה ממנו, גרש את העמה הזאת ואת בנה הזאת, גם אמירה חשובה. רק עבודת השם הפרטי. נזכה כל אחד בחיים הפרטיים לרשת את הכוחות שאברהם אבינו הוריש בנו, להשתמש בכוחות שיש בנו, וגם מבחינה לאומית לא לשכוח את הצד הלאומי, ולא לשכוח את הצד הפרטי. גם מבחינה לאומית לשמוע את הציווי האלוקי הנצחי, גרש את העמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בין המים בין הגבירה. אמן. נמרה בימינו אמן. אמן ואמן. חיכו ואימצו. תודה רבה, הרב אריה לוי. באהבה רבה, אוהב אתכם. תזכו ואינצו. טוב, ואנחנו עכשיו מהרב אריה לוי נעבור לישראל ברמסון, כי חוץ מהצדדים הרוחניים שעכשיו ככה באמת חזקנו מהם. איך זה עובד? כן, בשטח, בסוף מערכים, במקום שהוא, כמו שאמרת, עוד לא סמל השלטון, ולצערנו מצומצם, גם במשאבים טכניים, לא פשוט חברון, ומגיעים פתאום עשרות אלפי רוחים. שצריכים כולם לקבל בסוף קיגל וצ'ונט, איך זה עובד? אז נדבר עם ישראל ברמסון, תכף יהיה איתנו פה. אז שלום לישראל ברמסון, איש חברון. ולבוקר טוב. בוקר טוב. וסגן ראש המועצה המקומית קריית ארבע, נכון? קריית ארבע חברון, כן. קריית ארבע חברון. אז בוא, ספר לנו קצת, נתחיל משבת חיי שרה, ואחרי זה בכלל על הפעילות שלכם כל השנה שם במערה. טוב, ברוך השם שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו להיות שליחי ציבור במקום החשוב הזה. כל שבתות השנה, כמו שכולם יודעים, ספר בראשית, הכל קשור לחברון, כמעט כל מוזכר, וזכינו להיות פה. לעצם העניין, שבת חיי שרה, היא כבר שבת שעושים אותה עשרות שנים. מי שהתחיל עם זה, זה שני החברים שלנו, ברוך מרזל ודני איזמי, הרב דני איזמי, שפתחו את המהלך הזה, ובאמת משנה לשנה זה גודל. אני זוכר שלפני 20 שנה, כשהצטרפתי לעניינים האלה, אני זוכר שהייתי בא עם סיטרואן ברלינגו, והייתי פותח את הדלת האחורי, ורק שמה 10-20 10-20 בקבוקי שתייה, 2-3-4 קוגלים, ובזה נגמר היה סיפור רוגות, אבל לאט לאט זה הולך וגדל, ואנחנו היום במצב ששבת כזו, אנחנו מתחילים להתארגן עליה שבועות לפני, שבועות לפני. בסוף גם יש פה עניין תקציבי, צריך להשיג תרומות מעם ישראל, בהזדמנות זו, מי שרוצה לתרום מוזמן וכולי וכולי. זהו, אנחנו פה רק הקידוש, אני מתעסק איתו באופן שוטף, באחריות מלאה, זה עניין של, יש כמה מסעיות, וואו. שמלאות בעוגות, ושתייה, וקוגלים,
וחמין, עול מיוחד וקוגלים וחמין, ולוגיסטיקה, והאורחים, יש שפות. אלפי אנשים מתארחים בחברון ובקריה? אני, זה מה שאני רוצה להגיד, למרות הקורונה, ולמרות ששנה שעברה, אנחנו גם הייתי שנה שעברה, קיבלנו אישורים מיוחדים, היה סגר ולא היה תנועה ולא כלום, אבל קיבלנו אישורים מיוחדים לערוך קידוש, הקידוש היה מצומצם, השתתפו בו מאות אנשים, אבל לאורך היום, כשאני מדבר קידוש, זה הכוונה מאחרי ותיקין עד אחת בצהריים, השתתפו מאות אנשים, באו ולקחו, הכל היה לפי הנחיות קורונה, וכל האוכל היה מסודר שלא יהיה מגע, אבל אני מרגיש שהשנה הולך להיות שטף גדול, תחושה שלי, שטף גדול של אנשים, מתקשרים כל הזמן, כל הזמן מתקשרים, לפי דעתי זה ישבור את כל השיאים של השנים האחרונות, וזה מעיד שעם ישראל אוהב את חברון, ורוצה להתחבר לאבות הקדושים ולאימהות ולראות ישועות, ולהיות חלק מהעניין. אני, יש פה קבוצות וואטאפים של אירוחים, אנשים גם מפנים את הבתים שלהם, חלק בתשלום, חלק לא בתשלום, מכל הארץ אנשים רוצים לבוא, ופשוט מחזה מרנין את הלב. כן, בהחלט. איזה, מי באמת מי שרוצה להתארח בחברון, בקריה, בשבת, למי פונים? יש, זה מה שאני אומר, איפה ישנים אנשים? ישנים ככה, או בבתי הספר, בבתי הספר שמעמידים אותם לרשות האורחים, כמובן הכל בתשלום סימני, בסוף מישהו צריך לנקות את הבתי ספר האלה, לארגן אותם, להחזיר אותם נקיים וכו' וכו'. יש אנשים בבתים שלהם, רוב האירוח לדעתי מתבצע בבתים של אנשים שהם, יש אנשים שמארחים שתי אנשים, חמישה אנשים, 20, 50, 70, אני יודע גם הנפשרות שמארחות 100 איש, 100 איש ויותר אצלהם בבית, נכון שזה נשמע קצת יוצא דופן, אבל זה המציאות. ולא אמר אדם, צר לי המקום. הולכים בדרך של... נכון. הולכים בדרך של אברהם אבינו. כן, יש גם כן את האוהלים של חב"ד חברון, שעושים את זה בשיתוף איתנו עם הכנסת אורחים, עם הקייטרינגים שלנו, של הדר גאולה, שעושים אירוח ענקי, יש אוהל. שנה שעברה הוא היה 3,000 איש, השנה המשטרה הורידה את זה ל-2,000, בגלל הקורונה ובגלל קצת מה שקרה במירון וכו'. כן. ויש עוד כמה אוהלים של 1,000 איש. ברוך השם, ברוך השם. עם ישראל חי. והאמת שהפעילות הזאת היא יום-יום, לא רק בשבת חברון. כל יום, כל יום אנחנו, יש לנו בכלל המוסדות שלנו, של מערת המכפלה שכוללים את הכנסת אורחים חברון, תלמוד תורה, מערת המכפלה והכוללים, אנחנו משתדלים שהם יהיו סביב השעון, סביב השעון, כשעות היממה אנחנו מרגישים שלוחים של עם ישראל, בעצם השלוחים של עם ישראל, נשמור על המקום הזה, ו... המערה הסגורה נפתחת רק ב-4 בבוקר עד 10 בלילה, אבל גם בשעות שהמערה הסגורה אנחנו עושים כל מאמץ שיהיה אחיזה יהודית, חבר'ה לומדים, באים, וזהו, יש לנו קידושים עושים, שבתות, ימים טובים, כל יום, היינו נותנים סעודות במערה, ארוחות צהריים, אבל שלוש סעודות בשבת, אבל בגלל היוצאים של הקורונה יש לנו מגבלה כרגע, וחכים שהסיפור הזה ייגמר, ואז... התנועה של אנשים בזמן הקורונה היה קצת פחות. חזרנו כבר לזמן של שגרה, סתם ביום חול באים הרבה. לא, לא, עדיין לא. יש תו ירוק, יש תו ירוק, ויש מגבלות עדיין של כניסה. לא נותנים, בודקים את האנשים. האמת שכשאין הרבה אנשים במערה, אז נותנים להיכנס. אבל בשבתות, ואם יש צפיפות, אז הם מבקשים. הם די בסדר. המערכת די בסדר איתנו. אז עושים תפילה בחוץ, לפעמים? כמו. יש תפילות בחוץ, בטח, יש תפילות, פשוט, זה ממש, אני לא יכול להגיד על שבת שזה יום חג, אבל זה שבת של חג כל כך צבעונית, אתה צריך לראות את כל הנכים, שאנשים מדדים, ובאים ממרחק, מי שלא הצליח בעיר התחתונה, בעיר התחתית של חברון, מתמקם, מקיית ארבע, באים אנשים עם עגלות, עגלות נכים, וזקנים, וזקנות, ותינוקות, ועם ישראל כולו, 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 אתה מרגיש, בכלל אני אומר, אתה מרגיש בעם ישראל שיש כל השנים, יש התעוררות גדולה מאוד, כל הזמן. עם ישראל התחפק, רוצה להתחבר לשורשים, שיהיה לנו זכות אבות, שיהיה ברית אבות, כל אחד עם העניינים שלו.
רואים תופעות מאוד יפות, רואים שבאים קבוצות של חיילים וחיילות, אתה רואה פתאום מעט לעת איזה חיילת פורצת בבכי, נעמדת שם עלה, ליד שרה, ליד לאה, בוכות, מבקשות כל אחת עם העניינים שלה, וכולנו מבקשים. יש מישהו שלא זקוק למשהו. כן. אז בעזרת השם, באמת אתם השליחים של כל האלפים שיהיו, הם השליחים של שאר המוני בית ישראל. צריך לזכור שהיום המצב למטה, בגלל המצב הפוליטי והערבים וכולי, שהכל מנהלים את כל המבצעים האלה על קרי תרנגולת, זאת אומרת, אתה תלוי בחיבור, בחשמל של עיריית חברון, שבראשה עומד רשע ומרושע, הרוצח הגדול, שהיה שותף לרצח יהודים, ופתאום יכול להיות הפסקות חשמל, הכל, כל דבר להזיל שם מסובך. כל דבר מסובך, כל דבר אתה צריך תאומים מלא, מלא, אבל אני בהזדמנות זו רוצה לפרגן למגד המערה, אבירם בג'רנו, שעושה כל מאמץ כדי לסייע בידינו, ובאמת כל הכבוד לו, וגם לרבי יוסי דיין ראש המועצה הדתית, שהוא ממש פועל כל השנה, בסוף ידוע מי יעלה בהר השמור, מי יקום מקום קודשו, אז העבודה השנתית הסביבית זה עיקר העניין, וכמובן דני כהן, השליח חב"ד פה, הרב דני כהן שעושה עבודה קודש והמון דברים, ויש הרבה מי להודות להם, אז לא נגמור עם הרשימה. בהצלחה. אז זה הכל, ובעיקר לכם שאתם משמיעים את הקול היהודי. בהר, מצוין. אז תודה רבה, הצלחה ישראל, תודה רבה. שיהיה בעזרת השם שפע גדול, גם של הרבה יהודים, והכל יהיה לטובה, מסתדר טוב. והכי חשוב שה-20 סירי חמים של הענקים של 250-300 מנות, כולם יהיו חמים, ועם ישראל ידאג לגמור אותם. יאללה. שעות טובות. להתראות, תודה ישראל. כל טוב, ביי ביי. מה, מנחם, זה לא היה ככה תמיד, נכון? זה לא... זהו, סיפר, אני זוכר את הברלינגו של ישראל, אני זוכר טוב. אני יודע מהסיפורים, שבאמת בהתחלה זה היה משהו מאוד צדדי. חבר'ה שאמרו, יאללה, חיי שרה, הוא אומר שזה ערביזמי וברוך מרזל התחילו. היה כזה שכמה חבר'ה באים. זה היה מאוד בצד, בשוליים. לא רוצה להגיד, כאילו, טיפה סערורי כזה, חבר'ה גנובים, אתה יודע, קצת קרליבך, קצת לפני שזה נכנס למיינסטרים. מה שמעניין, מתי היה השינוי הזה, שפתאום זה קול, וואו, בטח, נוסעים, אתה יודע, כאילו, אנשים מרעננה, מפתח תקווה, כל מי שמכבד את עצמו נוסע לשבת חברון. באופן מפתיע, זה קרה דווקא אחרי ברוך גולדשטיין. איך אתה מסביר את זה? ברוך זה היה בפורים, המערה הייתה סגורה אחרי זה כמה חודשים, התפעלו בחוץ, היה ועדת שמגר לחקירה ולקבוע את סדרי התפילה בפנים, כל הזמן הזה היה סגור, אז מבחינה פוליטית חיצונית עשו הרבה הרבה פעילות, כדי שבסוף כן ניכנס למערה שוב, אבל זה ציבורית, זה ברור שזה עזר לתפוס נפח, אבל אני חושב שזה משהו יותר פנימי, ברוך גולדשטיין איפשהו, גם אנשים שלא הסכימו עם המעשה שלו, הוא נגע במקום מאוד מאוד עמוק בעם ישראל, וכל הדיון שהיה עם הוא בלמנוע הפיגוע, והמסמכים שהראו שהערבים תכננו, וברוך קם ועשה מעשה, אז אני אומר, לפי חוק, יש עם זה הרבה דיונים, זה לא פשוט, אבל במקום היהודי הפנימי העמוק, זה פתח איזשהו שער, הרבין אז רצה לפנות גם את תל רומדה בפסח, שאול מופז היה... פקד האוגדה הוא אלוף פיקוד מרכז, שאול מופז, אתה מכיר את הסיפור? הגיע כבר להגיד, חבר'ה, יש מנופים פה, זה הולך לקרות. והרב לוינגר הקריא לו, פתח לו ספר של הרב צבי יהודה, הקריא לו, אני חשבתי פעם שזה היה בשאגות ותקנו אותי, זה היה בכל מאוד רגוע וצלול. הקריא לו מה שהרב צבי יהודה אמר, אם נוגעים בארץ ישראל, יהיה מלחמת אחים. ככה כתוב. הראה לו את זה, מופז יצא חיוור, כאשר אמר, עזבו. לא יכול, אי אפשר, לא יהיה פה פינוי. אבל גם בשטח, תשמע, בתקופה שאתה מדבר, עוד הייתי ילד, אבל אני רואה את זה גם אחרי, הרבה פעמים אחרי אירוע גדול, יש המערכת מסתערת, וכתוצאה מההסתערות יש איזושהי קונטרה. אנטי. ובחברון,
באמת נפתחה איזושהי תמיכה ציבורית, אני זוכר כילד, מארנוף, ירושלים, כל חול המועד, כן, לא הזכרנו, חול המועד, סוכות, ופסח. אירועים. נוסעים, אלפים ונוסעים, וזה לא היה פשוט, אני זוכר שנה אחת שההורים שלי נסעו המון המון שנים, כל הזמן, גם אנחנו, המשפחה, בו במנוח הרחל, הרבנית מנוח הרחל, אנחנו צאצאים שלה. חבד. כן, מאוד קשור, סבא שלי נולד בחברון. מה אתה אומר? כן, באזור שהיום הוא לצערי לא בשליטה יהודית, קצת אחרי בית הדסה שם בפנים. אז אתה עמוק בסיפור. זאת אומרת, אנחנו מחוברים מאוד המשפחה, ואני זוכר שההורים שלי שכנעו חברים מארנוף, שככה חששו ופיגועים וחברון וזה, ושנה אחת הם סוף סוף השתכנעו ונסו, ובום, היה ירי על ממש על המתפללים, אני לא זוכר מה הנפגעים או לא. היה פעם שנהרג. כן, והיה פעם שנהרג, אבל אנשים באו ונסו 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 ונפתח, והופעות עם המון השקעה של יהודי חברון. המון. שכולם שם שותפים ועושים ומפיקים וזמרים, ואברהם פריד, אתה יודע, היום זה כאילו, זה ברור, זה הפסטיבל, זה כאילו סבבה, זה כל החרדים וכל הזה וכולם באים. זה לא המובן מאליו, לבוא בימי ירי ובלגנים וזה, להגיד אברהם פריד, אומר, אני בחברון. מדהים. ושירי חברון ודיסק חברון, זאת אומרת, נוצר פה באמת חיבור עמוק, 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 שמתבטא בהגעה של פשוט רבבות עם ישראל לחברון, שבעזרת השם נזכה להשלמת, לשחרור חברון. ימשיך, זהו, אנחנו... בסוף חלק קטן מאוד בידיים שלנו. אנחנו קוראים בפרשה על ההתחלה, הרכישה של, של חברון, וכל הדורות, כל הדורות, היה לנו שם הרבה צדיקים, והיה גם את מרות תרפת. חברון יושב על משהו עמוק, עמוק מאוד בעם ישראל, וברוך השם שזה מתעורר ונכנס לתודעה. טוב, אז השבוע היה גם אירועים בחומש, סביב הישיבה שמה, שאוחזת בהר, הגיעו פשיטה של עשרות שוטרים, ועצרו כמה בחורים מהישיבה, כשבעצם יום קודם, בחור הישיבה דיווחו למשטרה ולרשויות, שזרקו עליהם ערבים בקבוקי תבערה, שמו שם מטען, יש שם התנכלויות, באמת האירוע, האירוע הרציני בחומש הוא פשוט שיש שם ישיבה ולומדים תורה בצורה רציפה ורצינית, שזה מדהים. מדהים ממש, ההקשות והאחזות, לא רק בצורה של, הנה אנחנו פה, אלא פשוט בית מדרש. יושבים ולומדים תורה כמו בזוהר, אתה יודע, מתחת לעץ, תחת העץ והאוכל, כמו שהיה פרשת והירה. זה האירוע המרכזי. מי שמתנגדים אליו, זה משני סוגים, מפנים ומאחור, מה שנקרא. גם הכפרים באזור, לא רק משומר החומה, אבל זה התגבר באמת, על בסיס יומיומי, טרור רצחני של לבנים, בקבוקי תבערה, מטענים או מטעני דמה, הטרדות יומיומיות, ומצטרפים אליהם משטרת ישראל, כמובן, שאין לה הרבה עבודה בדרום ובצפון, אז היא באה כל כמה ימים להציק ליהודים שנמצאים בחומש. וגם זה לא מגיע סתם, כי יש את ארגוני השמאל שהלכו והגישו עתירות לבגץ. כן, בית המשפט הרי הוא מאוד חשוב לו לקיים את החוק ככתבו וכלשונו, נגיד בחאן אל אחמר וזה. אז בחומש מצאו פינה להתגדר בה, ושולחים עכשיו המשטרה, כאילו אנחנו מזמינים, יהודים מזמינים משטרה כשיש בעיות שהערבים מציקים באירועים ביטחוניים, ובתגובה, אחרי בקבוקי תבערה, אחרי אבנים, באה המשטרה באמת ומתנכלת ומחפשת וחפשים. עכשיו זה גם צריך להבין מה כל הטענה, חומש, היישוב נהרס והתושבים גורשו במסגרת תוכנית ההתנתקות הידועה לשמצאה, גירוש מגוש קטיף וצפון השומרון, וכביכול זה בעצם אוסר אסורה כניסה, הם טוענים זה משהו מאוד עזוי. שבכלל רצו לבטל אותו, ויש עשרות חתימות, קיצור, הכל פוליטי שם, של מגוחך. הרי הנוכחות הצבאית נשמרת שם, ברור לכולם שאי אפשר לעזוב שם את האזור מבחינה ביטחונית. והכביש לחומש הוא עדיין, הוא שטח סי, יהודים על פניו יכולים לנסוע בו, והכל בסדר. כן, עכשיו, אותי יותר מעניין, חוץ מהפרקטיקה, ששוב, זה כבר לצערי התרגלנו, שזה מה שהמשטרה עושה וכולי,
הרוח של חומש, יש בזה משהו מאוד מאוד מיוחד. בסוף, אם מסתכלים, גוש קטיף, אף אחד לא חזר, ולצערי לא כל כך... לכאורה נראה לא באופק. נראה לי, כן, לחזור לתוך עזה וכו', למרות שהקדוש ברוך הוא אצלו הכל אפשר, ובעזרת השם זה עוד יקרה. לגמרי. אבל צפון השומרון, זה איזשהו מקום שבאמת היה די עזוי להוציא משם את היהודים, והנוכחות, כמו שאמרנו, נשמרת, ומגיעים, מגיעים גם לסנור לפעמים, אפילו פעם בלגנים וקדים. עכשיו, גם אין, כאילו, הערבים, אוקיי, זורקים אבנים וזה, אבל בגדול הערבים יודעים שיש שם נוכחות יהודית, ושלימו עם זה. וכמו בערים המעורבות, ובכל מקום בארץ ישראל, הם מציקים, אבל ערבים יודעים שיש שם יישוב יהודי. כולם יודעים שיש שם יהודים כל היום. עכשיו, מה הלחץ שלכם להגיד, לא, אל תדריכו שם. טיפת היגיון, טיפת... תשמע, זה איזשהו מקום, כל מקום שהם יכולים. הם מנסים, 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 מנסים. גם ארגוני שמאל, תראו אותם בזה, הנה, המונה, בסדר, עשו את המונה. מה יצא להם מזה? מה יצא להם חוץ מזה שראו עשרות משפחות של יהודים בוכים וילדים שהרסו להם את הבית? זה מה שיצא להם. לגרום צער לעם ישראל. נהיה שם כפר ערבי, נהיה שם זה. זה נהיה באיזשהו מקום, שאני כמובן מצער המונה, אבל כאילו באיזשהו מקום, נגמר המונה, ועכשיו מה? נו, מה הרווחתם? כאילו, יש פה איזה מאבק, לפעמים יש לך מאבקים שאתה אומר, בוא נה, תראה מה עשינו, הרמנו פה עוד לבנה בדרך למשהו. הם רואים את מפעל ההתנחלויות, מפעל ההתיישבות המדהים של תלמידי הרב צבי יהודה, הם מנסים לזנב בו, וכל מקום שיכולים להקות, הם מקים, ובית המשפט הישראלי ומשטרת ישראל, ברוב חרפתם וטיפשותם, נכנסים, קופצים לתוך הבור הזה, שארגוני השמאל קוראים להם, ומנסים גם להצטרף לחגיגה ולהציק ולהפריע. המדהים שעם ישראל, עם ישראל חי, והתמיכה האדירה של היהודים בחומש, מבחינה הסכמה ציבורית שברור שצריך לחזור לשם, וזה בא לידי ביטוי גם, לא נפרט, אבל ראינו שוטרים וראינו אנשים שקשורים לפינוי, שלוחשים לך בצד, אם אתה לא, רק הוא מוודא שאתה לא מקליט את זה, אבל אחרי זה מיד הוא אומר, אחי, אני איתכם, לא יודע מה אני עושה פה, צר לי שאני פה, יש כאלה אמיצים שמצליחים לסרב פקודה, ויש כאלה חלשים יותר, אבל הלב שלהם נמצא, ושאתה מברך אותם שיזכו להתפרנס עם משהו שמאמינים בו, אתה שומע את כולם עונים אמן ממש עם דמעות בעיניים. תודה רבה למפיק יהודה פרל, עריכה והגשה אלחנן גרונר ומנחם בן שחר. תודה רבה אלחנן. תודה מנחם. זו הייתה עוד תוכנית של העסקת מדברים בארבע כל היהודי. היו איתנו היום אנשי חברון, הרב אריה לוי. ישראל ברמסון. ישראל ברמסון, מהכנסת אורחים חברון. תודה רבה למאזינים. ניתן להזין לכל הפרקים של מדברים בער ולסקטים נוספים של הקול היהודי באתר האינטרנט הקול היהודי וביישומוני הסקטים, וכן באמצעות קו הטלפון במספר 079-917-9981. כתבו אלינו משוב, הערות, המלצות, מדברים 6, strudel@gmail.com. העסקת בחסות הקרן לנחלת עצמאות, הקרן מסייעת לארגונים הפועלים לחיזוק האתוס היהודי והציוני של ישראל. ניתן לתמוך ולתרום לפעילות הקרן באתר הקרן לנחלת עצמאות.